הכושי. הכושי הזה לקחנו אותו לעבודה, נסענו לרמת החייל, הגענו לרמת החייל. הבן אדם הכושי צריך לעבוד איתי, אלי צריך לחזור הביתה. הכושי צריך לעבוד איתי. בקיצור, כושי, אנחנו מעמיסים את המשאיות, אנחנו להקים דלתות של מקלטים עם הכושי הזה ברמת החייל. בקיצור, העמסנו את המשאית, עכשיו צריך לנסוע, צריך את הכושי, נכון? כושי, כושי, איפה הם? מחפשים את הכושי, מסתכלים תחת הגלגלים, תחת המשאית, כושי, כושי, יש מלא מדפים כאלה, מלא דלתות, בלגנים שם, מחפשים את הכושי, הולכים מאחורה, פה, שם, כושי, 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 שחור, שחור. אני ואלי, התקפה צחוק, בקיצור מתים, כושי, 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 בקיצור כושי ברח. רק ראה את הדלתות האלה, ראה את הברזל, הכושי ברח, ואז אנחנו מתקנים. עד היום אני ואלי מחפשים את הכושי. טוב, אז ככה, חברים יקרים, אחים, שקט, הוא לא מת. ככל שאתם יוצאים לנו שקט זה ייגמר מהר אחרת. הוא נהנה, אנחנו נמצא אותו. אז ככה, מי זה שם? תמר! תמר! עוד תמי לא פה. אחים ואחיות וגיסים וגיסות ונכדים ונכדות ונינים ואורחות כגון משפחת ישמח היקרה שמאוד אנחנו מעריכים שהגעתם לפה. עוזי, משפחת אני? ישמחת אני אל האמונה יקרים שלך, את יקרה שלנו. אנחנו היום באנו כולנו להיות איתך, לחגוג לך יום הולדת, באנו לברך אותך, הרבה מזל טוב, שתהי בריאה, ושנמשיך לאהוב אותך. יום הולדת, היום יום הולדת, לסולטנה. היום יום הולדת, היום יום הולדת, היום יום הולדת. למי יש יום הולדת? לך. למי יש יום הולדת? לך. עכשיו ככה, אמא שלנו היקרה, אנחנו כולנו... נעמד אותה על השולחן שתדע. אנחנו מאחלים לך, אמא, יקרה שלי. אנחנו מאחלים לך מזל טוב, הרבה בריאות ואושר. הרבה בריאות, שתהיי בריאה ותהיי מאושרת ושאנחנו